הברכיים, הכניסה כבר קצת יותר קשה. שימו לב לעבודת הברכיים של נדב. אנחנו כבר על אורך חבל 13 מטרים, החבל מתקצר, רמת הקושי עולה, אבל לא בשביל נדב. זה אחד המסלולים היותר קלים של נדב, הוא מתייחס אליו בדרך כלל כמסלול חימום, אבל בתחרות לא לוקחים שום סיכון, עובדים חזק. וגם אור באורך החבל הזה לא צריכה להיות לו שום בעיה. הסיבוב הידוע שלו על 3, שימו לב לסיבוב החזק הזה, גם ב-4 וב-5, סיבוב חד ל-6, עובר בשער, וגם הוא ללא ספק אנחנו נראה אותו בגמר. מסלול יפה מאוד של אור, הצהרת כוונות. והנה המתחרה העיקרי של אור ונדב, שמו סימון הרמן מגרמניה, מדורג ראשון בעולם כיום, מדורגים אחריו אור ונדב. התחרות, אם לא יהיו תקלות, צריכה להתמקד ביניהם בגמר. כן, אז סימון הרמן גם היה הגולש האחרון במקצה המוקדמות של הסללום, די ברור מי עלה לגמר. סימון הרמן, נדב עתי ואור שניוק, והנה אור יוצא מהמים, בואו נראה מה יש לו להגיד. כן, אני ונדב, לגמר עכשיו. אנחנו חזק בתמונה, מקווה שיהיה בסדר. כן, אלו היו הדברים של אור שניוק, ובנימה האופטימית הזאת אנחנו נעבור לחבר'ה שמתכוננים למקצה הקפיצות. מוקדם יותר נערכו כאן מוקדמות הקפיצות של הנשים, בו השתתפה גם דקלה ארד שלנו הצעירה, שהצליחה בקפיצה יפה מאוד של 33 מטרים לעלות לגמר הקפיצות מול טובי הקופצות בעולם, ואין ספק שזהו הישג מרשים מאוד עבורה ועתיד גדול מצפה לה. אבל כעת אנחנו ניגשים למוקדמות הקפיצות לגברים, קופצים הטובים בעולם, יתחרו על מקום בגמר. ייצגו אותנו במקצוע הקפיצות גם מושיקו צדקה וגם רועי לייכשמן, שמתכוננים עכשיו ליציאה לקפיצה הראשונה שלהם. אפשר לראות כאן את צוות השופטים הולך ובודק שגובה המקפצה נכון, ומיד יצא ראשון למים רועי לייכשמן. סבב מוקדמות, הוא הקופץ הראשון במוקדמות הקפיצות של אליפות העולם, חותך למקפצה, צריך את הקיק, קפיצה יפה של רועי לייכטמן, אני לא יודע אם זה יספיק לגמר, אבל קפיצה יפה מאוד. ומיד, אנדריאס פאפה, אלוף אירופה 2007, שימו לב לחיתוך החזק שלו למקפצה, יציאה קדימה, קפיצה טובה, ללא ספק יהיה בגמר. והנה מושיקו, מושיקו צדקה, חותך לקפיצה הראשונה שלו, צריך לבוא קדימה, הוא קצת אחורה, ראינו את זה, קפיצה לא טובה של מושיקו. 44 מטרים לא יספיק לגמר, צריך לפחות 48 מטרים. שימו לב למנפרד, מנפרד אינטריגר מאוסטריה, שימו לב איזה יציאה קדימה, קבל את הקיק הזה, קפיצה יפה מאוד של מנפרד אינטריגר, 53.8, זה כבר קפיצות. והגולש הבא, יוחן לויס, רחב, חיתוך חד וקל המקפצה, תראו כמה קל הוא עושה את זה, קפיצה יפה וכלילה של יוחן לויס, גם הוא ללא ספק יהיה בגמר. מושיקו רוצה וצריך לעלות לגמר הזה, הוא צריך באזור 48 מטרים, קפיצה כבר הרבה יותר טובה של מושיקו, לא משהו מסוגל, אבל בהחלט צריך להספיק לו בשביל לעלות לגמר הזה. כן, 50.2, יספיק לו לגמר, אבל הוא צריך ויכול הרבה יותר מזה. ראינו כאן מצגת נפלאה של טובי הקופצים בעולם, ומיד אנחנו כבר נדע מה התוצאות. אוקיי, אז בקפיצות אנחנו נראה מחר את מנפרד אינטרינגר, את יוחן לויס היורש, את תומאס באואר, וכמובן את מושיקו, שיכול להתחרות גם על מדליה בקפיצות, וגם צריך עוד מרחק בשביל לקחת את המדליה המיוחדת שלו באוברול. מושיקו צדקה גרם לנו להרבה דפיקות לב, אבל בקפיצה האחרונה השתחל הגמר, השתחל יפה עם 50.2 מהמקום השישי, והוא יצטרך לקפוץ הרבה הרבה יותר רחוק עכשיו בשביל להבטיח את המקום השני בסיכום הכללי. אנחנו עומדים לפני 3 מקצי גמרים, טריקס, סללום וקפיצות, והמקצה הראשון אליו נעבור יהיה מקצה הטריקס. מה אנחנו הולכים לראות שם, טל? אנחנו עומדים לראות את 10 הגולשים הטובים בעולם כיום בטריקס, בשני מסלולים של 20 שניות, כולל שני ילדים בני 13 ו-14 בסך הכל, מבית החרושת לטריקס, מנבי פולץ בלרוסיה, אלכסנדר איסאיו ואיליה לקוביץ', בסך הכל בני 14, אליפות עולם ראשונה בבוגרים, הם כבר בגמר, אנחנו נשים לב ונראה אותם, הם יכולים להפתיע פה עוד את כולם. ואנחנו עם הגולש הראשון,
ביורן פק מגרמניה, בן 19, מבית הספר של יוליה גורמיקו בטריקס, קפיצות מעל החבל, 540, 540 מעלות, סלטה, עוד סלטה שמאל צריכה לבוא כאן, ומסלול טוב מאוד של ביורן פק, 7,930, זה כבר מתחיל להיראות רציני. ומושיקו, למסלול הטולט שלו. מושיקו נראה לא כל כך יציב על המים, ובכל זאת הוא מתייצב חזרה, סדרות של 180 ו-180 בקפיצה, עכשיו צריך לבוא הרפ אין ורפ אאוט, טולט סטפ, 180 מעל החבל, וטולט סטפ, אוי, ברח לו החבל, ובכל זאת הוא מצליח לעלות. לא המסלול שלא ציפה מושיקו, אבל הוא יצטרך לעבוד קשה במסלול הבא שלו. ועל המים אנחנו נראה עכשיו את הירברט מירוסלב מסלובקיה, אלוף העולם ב-2006 בתחרות שנערכה בגרמניה, בא להגן על התואר. שימו לב לקצב העבודה של מירוסלב, סלטה מ-180, עוד סלטה שמאל ועוד סלטה ימין ועוד סלטה ל-180, 9,360 נקודות, בהחלט הוא קרוב למדליה, אבל כדי להשיג את המדליה הוא צריך לעבור גם את רובין זינגר מגרמניה. רובין מתחרה חזק מאוד, מאוד מסוגנן, סדר תרגילים בצורה מאוד נקייה, לשופטים אין צ'אנס אפילו לפסול אותו. 540 הוא קצת איבד שליטה, צריך עכשיו את הבאדי אובה שלו, לא, איבד את החבל, גם איבד כנראה את הסיכוי למדליה, סך הכל 7,070. ואנחנו עכשיו נראה על המים את מיקיטה פפקול, המתחרה על תואר אלוף העולם באוברול ואלוף העולם בטריקס. סיים את מקצה המוקדמות במקום הראשון, הוא הגולש הטוב ביותר פה, אבל בואו נראה מה הוא עושה. 540, back to back, ו... body over, back to back, 180, 360 בקפיצה, עולה לסלטה, אוי! זה לא ייחשב. וזה כבר ממש לא ייחשב, איזה נפילה לא צפויה של מיקיטה פפקול. מיקיטה כרגע עם 9,760 נקודות. אוקיי, מיקיטה העלה את הרף ל-9,760, מושיקו במסלול השני שלו, המסלול החזק שלו, 540, עוד 540, back to backים. וצריך עכשיו 360 בקפיצה, 360 בקפיצה, באדי אובר 180, באדי אובר 180, צד שני, אך ומושיקו נופל, מושיקו רק 7,930, זה מרחיק אותו קצת מהתחרות על המקום הראשון באוברול. אנחנו מגיעים לדובדבן שבקצפת, שני נערים בני 14, מינה ופולץ בלרוסיה, הראשון על המים, איליה לבקוביץ', בן 14, מבלרוסיה, נווה פולץ, בטח הרושת לטריקס, אם אפשר לראות את זה ככה, שימו לב לאיליה, כמה נקי הוא עובד, הבחור הצעיר הזה. סדרה של 540 עם סטפ בק טו בק, רגל מעל החבל ובחזרה. סטפ 360 ובחזרה, 360 בקפיצה, 360 בקפיצה. מסלול יפה מאוד של איליה עם 9,720, הוא כרגע במקום השני אחרי מיקיטה פפקול. מתחרה האחרון על המים הוא אלכסנדר איסאיו, גם הוא רק בן 14. שימו לב לאלכסנדר. מתחרה חזק מאוד, רמת תרגילים 180 טולט סטפ, וואו, איזה מסלול, לזה אף אחד לא ציפה פה, הוא שמח, הוא כבר יודע. אלכסנדר איסאיו, בן 14, סך הכל אלוף העולם החדש בטריקס עם 10,340 נקודות. אכן, מקצה מרתק, אולי לא כל כך מפתיע, החבר'ה האלה שעסוקים כל היום רק בלהתאמן, להתאמן ולהתאמן, רואים את התוצאות כאן, ילד בן 14, הוא כבר אלוף עולם עם ניקוד מדהים של 10,340 נקודות, וזה דבר מדהים. אנחנו לפני מקצה הגמר של הסללום. התחרות אמורה להתמקד בין המדורגים הראשונים בעולם כיום, סימון הרמן מגרמניה, המדורג ראשון, אור שניוק שלנו, המדורג שני, ונדב עטיב מרחובות, בן 17, גם הוא מדורג היום שלישי בעולם בסללום. תחרות צריכה להתמקד ביניהם אם לא יהיו פה תקלות. אנחנו מצטרפים לגמר הזה באורך חבל של 12 מטרים. מי שכבר לא צריך להיות כאן לא נמצא, נפל מהתחרות.